¿Se acá? Yo fui. Te jodí de. Wow, te jodí de. Se da por favor. די, רק את מגדרת, היא בשקט. אני בא על קטרינה. מה זה, קטרינה גדולה, לא סתם. אני מדפה. אוקיי, עכשיו... כן, מה אנחנו עושים? כן, מה שצריך לעשות? אז הם פיצים את זה בקבוצת צוות של עידו, כן. לטבול, לשים את הרגל בתוך הפחם, לעלות על הנייר, וצריך להתקדם רק בעזרת המעגל סביבך. זאת אומרת, אתה מצייר מעגל סביבך, אתה מתקדם לא יוצא מהמעגל, ואז נצייר עוד מעגל. ככה אתה מתקדם. כמה כאלה? אני צריך שתתגלו את הרגל בפחם. רגל אחת? תשים. רגל אחת? כן, לא, שתי רגליים, אוקיי? תקחו את הצבע ובעזרת תציירו מהגל. ואתם לא יוצאים מהמעגל, וככה אתם מתקדמים. עד מתי שאתם רוצים, אתם יכולים לצאת מתי שאתם רוצים. על העיגול, על העיגול? כן, כן. אתם צריכים ללכת בתוך העיגול. בתוך, לא בחוץ. בתוך או לא לצאת ממנו, ואז את מתקדמת בעזרת עוד עיגול שאת עושה. הבנתי, הבינו כולם, הבנת? יאיר עשה ראשון. יופי, יאיר הבין מה היה. לא, אני עשה ראשון. הראשון. באמת? מה? יאו. תצלם אליו. כן. לא צריך להרים לי את הרגל. נתחיל. כן. שני הרגליים, נכון? שתי. אחת, תלכי. יופי. חכי, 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 חכי. תעלי. כאן. כן. עכשיו חכו שכולנו נעלה ואז נתחיל, טוב? טוב. נתיני. עכשיו. אז נשאר לזה מישהו? כן. אחת ושתיים. ועוד אחת. אתה יכול לשים שלבים. בואו, אני עכשיו? מי יצאו עם זה? איפה אתה רוצה פה? מה איתך? די, רק את מגדרת, היא בשקט. אוקיי, אני בא על קטרינה. מה זה, קטרינה גדולה, לא סתם. אני מדפה. אוקיי, עכשיו... כן, מה אנחנו עושים? כן, מה שצריך לעשות? אז הם פיצים את זה בקבוצת צוות של עידו, כן. לטבול, לשים את הרגל בתוך הפחם, לעלות על הנייר, וצריך להתקדם רק בעזרת המעגל סביבך. זאת אומרת, אתה מצייר מעגל סביבך, אתה מתקדם לא יוצא מהמעגל, ואז נצייר עוד מעגל. ככה אתה מתקדם. כמה כאלה? אני צריך שתתגלו את הרגל בפחם. רגל אחת? תשימו.
שתי רגליים, אוקיי? תקחו את הצוות ובעזרת תצאירו מהגל סביבכם. הבנו, יאללה קדימה. ואז אתם לא יוצאים מהמעגל וככה אתם מתקדמים. עד מתי שאתם רוצים, אתם יכולים לצאת מתי שאתם רוצים. על העיגול, על העיגול לא פה? כן, כן. אתם צריכים ללכת בתוך העיגול. בתוך, לא בחוץ. בסופו ולא לצאת ממנו, ואז את מתקדמת בעזרת עוד עיגול שאת עושה. הבנתי, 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 כולם, הבנת? יאללה סרישון. יופי, יאללה סרישון. הראשון. באמת? מה? יאללה. תצלם אליו. כן. לא צריך להרים לי את הרגל. נתחיל? כן. שני הרגליים, נכון? שתי. אחת, תלכי. יופי. זה ככה? חכי, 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 חכי. תעלי, תעלי. כאן? כן. עכשיו חכו שכולנו נעלה ואז נתחיל, טוב? טוב, נתיני. עכשיו. אז נשאר לזה מישהו? כן. אחת ושתי. לא עוד אחת. איך עושים שלבים? בואו. אני עכשיו? בי עשו עם זה. איפה אתה רוצה פה?